זה מה שראינו בדמיוננו כשעשינו ילדים. את יושבת ושותה קפה עם חברה, בינתיים ילדייך היפים משחקים בשלווה בחצר. סליחה רגע. אורלי, בבתים פרטיים, בטח במניינים משותפים, יש חצר, הרבה פעמים הילדים משתלטים עליה. איך נכון להתייחס לחצר? חצר הפכה להיות מקום בילוי משפחתי מועדף, אין לילדים ואין להורים. רוב ימות השנה גם אפשר לבלות בה. כמבוגרים חשוב שנקפיד על החצר שיהיה חלק אינטגרלי מהבית, ולכן מוטלת עלינו אחריות גם לדאוג לבטיחות החצר בסביבותיה. ראשית חשוב לסגור את השער של החצר ולהקפיד שהחצר תהיה סגורה ונעולה משך כל שהיית הילדים במהלכה, וגם לוודא שהילדים לא יכולים לפתוח אותם. מעבר לכך יש כל מיני דברים בתוך החצר יכולים להיות בעייתיים, כמו ממטרות בולטות שברגע שילדים נמצאים בחוץ יש היום מנגנונים שאפשר להכניס את הממטרות פנימה או פשוט לפרק אותם, חומרים מסוכנים לרבות חומרי הדברה, חומרים שבדרך כלל משתמשים לגינה, וגם כלי עבודה של ההורים שהופכים להיות ברוב המקרים מאוד אטרקטיביים לילדים והם יכולים להיות גם מאוד מסוכנים באותה מידה. הרבה פעמים החצר הופכת לאיזה מגרש גרוטאות לכלי רכב שעברו מן העולם, את יודעת, כל מיני בימבות ישנות ואופניים חלודים ורולר בליידס בלי גלגלים. זה לא נשמע מאוד בטיחותי הדבר הזה. מה שלא מתאים לבית לא אמור להפוך להיות ג'אנק בחצר, שזאת נטייה של רובנו, אגב, גם בבתים פרטיים וגם בבתים משותפים. כל הדברים שלא מתאימים בבית משום מה מוצאים לעצמם מקום בחצר והופכים להיות לילדים סכנה של ממש. ילד יכול להיות מאוד יצירתי ולטפס עליהם, ומצד שני גם אותם דברים יכולים ליפול על הילדים, כי רוב הפעמים כשמוציאים רהיט מהבית הוא לא כל כך תקין, הוא הרבה פעמים שביר, הוא בדרך כלל לא יציב. כמובן שכשהוא נמצא בחצר הוא אינו מקובל לקיר, ואז ילדים שנמצאים בחצר ומחפשים לעצמם מקורות למשחק מוצאים לעצמם בדיוק את הפינות האלה, ולא בהכרח אלה הפינות שתכננו שיהיו המקומות לבילוי מועדף. ילדים בקבוצה ככלל הם יותר בטוחים מאשר ילד לבד, זו הנחה נכונה, אפשר להשאיר את הילדים לשחק ביחד בחוץ. ילד לבד פחות יצירתי מאשר ילדים בקבוצה, וככל שגוברים המוחות גם גוברים הרעיונות, ולכן הרבה פעמים כשילדים נמצאים בקבוצה הם נוטים לקחת יותר סיכונים מאשר כשהם ביחידים. מה עוד כשהם נמצאים במקום שהוא מוכר? בדרך כלל חצר הבית נתפסת כמקום מאוד מוכר, מאוד בטוח, לא רק עבור המבוגר אלא גם עבור הילדים, ואז הם נוטים לקחת התנהגויות יותר סיכוניות מאשר הם היו עושים אילולא הם היו במקום מוכר. מתקני שעשועים, מגלשות, נדנדות, את יודעת, גם כאלה ניידים שאפשר די בזול לקנות, לשים בחצר, בטוח מבחינתכם? יש שני סוגים של מתקנים שמכניסים הביתה. המתקנים הניידים, שהם אותם מגלשות קטנות שניתן להזיז אותם למקום למקום, והמתקנים שהם קבועים ובעצם בדרך כלל דורשים תחזוקה של איש מקצוע. בקיץ כל הבריכות, בריכות גומי, גיגיות מים, שזה משחק נפלא לילדים. מה דעתכם על הסידור הזה? קודם כל, העובדה שקונים בריכות מתנפחות היום, שהופכות להיות כמו בריכות אמיתיות במקום ציבורי, בריכות שהן בעומק של מטר ובקוטר של 3 מטר ו4 מטר, הופכות את הבריכות לסכנה של ממש לילדים, מכיוון שהתחושה המשפחתית היא שאנחנו נמצאים בחצר עם גיגית. ובסופו של דבר הילד נמצא במקום שכמות המים ועומק המים שנמצאים בבריכה הופכים להיות עבורו מאוד בעייתיים. ילד מתחת לגיל 5 שאינו יודע לשחות דורש השגחה של מבוגר. מי שאחראי לילדים שלך בבית זה אתה. צריך לזכור שילד שנמצא במצוקה בבריכה לא יכול לשדר לנו. זאת אומרת שהאמא או האבא שנמצאים בסלון הבית או במטבח ויצאו רק לרגע אחד, לא נדרשים לנו יותר משתי דקות כדי שילד ייכנס למצב של מצוקה של ממש, וחס וחלילה יאבד את ההכרה. ולכן גיגית בבית שווה בריכה בבית, ובריכה דורשת השגחה צמודה ופעילה של מבוגר. עד גיל 5 ובשלב שילד כבר יודע לשחות, מאוד מאוד חשוב להקפיד על זה. לסיכום, לעולם לא משאירים ילד לבד ליד גיגית או בריכה. תמיד זוכרים להרחיק מהחצר כלי עבודה וחומרים מסוכנים, מתקינים בחצר שער, מקפידים שיהיה נעול. אז אחרי שטיפלנו בסכנות בחצר, נוכל לשבת בנחת וליהנות מהשמש המלטפת. סליחה רגע.